ערב טוב לחבריי היקורים ואהובים. מעשה שהיה כך היה. ערב חנוכה, ליל חנוכה הגיע, בעלת הבית הביאה סופגניות לקראת החנוכה, והייתה הפסקת חשמל. עקרת הבית רצתה לחמם את הסופגניות, אבל יש הפסקה, התנור לא עובד. בא אחד הילדים וראה שם שיש אקווריום גדול עם לראות למעלה זה די חם. לקח כמה סופגניות ושם אותם על האקווריום של נורות חנוכה. פילפ, לא אם זה יתחמם, המשאף לב ופלא. על האקווריום הוא שם. קם ילד אחר מאותה משפחה ואומר, אני לא מבין, אנחנו אומרים פה הנרס הלא קוידשם בין הרשות להשתמש במלורתם בלבד. אתה לא רק מסתכל, אתה חיממת, השתמשת בנרות החנוכה. אם השתמשת, הרי של כל עברת חטא. אתה השתמשת בנרות החנוכה, השתמשת כאילו הם תנור, שחימו לך את הסופגניות. בנוסף לכך שאתה חיממת, ועשית עוד דבר יש פה גם כן. אני חושב שגם בדבט עשית פה חטא, השתמשת, עשו את זה לכל. עברת. מה? כן, זו יצאה טובה, אבל לא בשביל תלמיד לך חומם. אני לא יודע, תלמיד לך, תלמיד לא עושים ככה. חיממת, צריכים לדעות. מה אתה אומר, יקירי? האוכל עצמו, חימם את האוכל. הוא לקח את הסופגניה ושם אותם על הנרות. הנרות האלה... מה? אם יש גם שבס. או, זו יצאה טובה. זו יצאה טובה. אם היה שם שמש חזק ובריא ויכול לחמם, אפשר להקל. אבל לפעמים השמש הוא כזה חלוש קצת. ואם הוא חלוש, אין לו כוח לחמם סופגניות, אולי בקצה שלו, אז יש שאלת שאלה. אני לא יכול להסביר ממה שאתם מתכוונים. אולי אני אסביר מה שאתם מתכוונים. קיצור, נהיה פה מחלקת משפחתית. אחד אומר, אסור. וגם אסור לאכול את זה. אתה נהנה מנעיר סחניק, אתה נהנה. אוכל כעת לך סופגניה, חי, חם וחמים. מהנרות זה חם. מה זה חם? והשני לא יודע בדיוק מה להשיב. אז עכשיו יש פה שאלה, שהשעה שלו כדין זה ברור. אין לנו רשוס להשתמש ולרויסון בלבד. שום אתר אין, רק לרויסון בלבד. אבל מה? הוא חימם, חימם, חימם על דרכם. השאלה בדבד השאלה, ויכוח משפחתי. באו בני המשפחה ושאלו אותי מה לעשות בדיעבד. זה כבר חם. כמו שאתם אמרתם, אפשר לצנן את זה, אבל הם לא רוצים, מה פתאום? אם בדבד אפשר, אפשר, אז אפשר. לא רוצים. ויכוח משפחתי. מצאתי שלוש אתרים שמותר לאכול את הסופגניות האלה שהתחממו נגד הדין. אין לנו רשות להשתמש בהם, הוא ישתמש בהם, ואני רוצה להתיר. מה היתר הראשון? היתר הראשון הוא סיף בלחס שבס. בואו נקרא אותו לחבריי. נקריא אותו מה כתוב בלחוי שבס. בלחוי שבס רי שנון זיין צדיק זיין למה במשלבורו, אף על גב שנהנה מן החמים בכל זאת בדעבד מותר, כיוון שהיה אפשר לאכול את החמים בלי לחמם אותם. הייתה פה שאלה, היה צ'ון, אבל קר הוא היה, הלך מישהו ושם אותו על בשבס על גבי התנור. ממש ככה מה שהתורה עשרה הוא עשה. מה הוא עשה? אז כתוב בשולחן ערוך מותר לאכול. למה? אפשר לאכול את הצ'ון גם כשהוא קר. עכשיו אני אומר קל וחומר, ומה חמין? זה חמין, קוראים לזה צ'ון, לא קוראים לזה צ'ון, חמין כתוב בשולחן ערוך, שיש לו מילה חם, והוא לא היה חם, לא טוב הוא היה. בכל זאת אנחנו אומרים, מאחר ואפשר לאכול את החמין, לא חמים, אף על פי שהוא חמים, מותר. למה?
אפשר לאכול גם בלעדי זה. אז אמרתי, אם כן גם בנידוננו כך, סופגניות לא כולם חמימים, לא ספרים סיפורים. לא קוראים זה חמים, קוראים זה סופגניה, לא חמים. הרבה אנשים אוכלים אותם ככה כמו שהוא, ולא יספר לסיפורים. זה מעלה, אבל... אז אמרתי להם, רבו ישי, אני מתיר לאכול. יהיה לכם סופגניות חמות, ואני מתיר לכם לאכול. הם עוד לא הורידו, עד ששאלו אותי, או לא הורידו. השאירו בינתיים שם. השאירו, היה חם, היה חם, חם היה. אמרתם, אני מתיר לכם לאכול, אם הייתם אוכלים את הסופגניה בלי לחמם. אני חושב שרוב העולם לא מחמם ככה, אני חושב. אז קל וחומר, אולי לזה אתם התכוונתם, אולי שזה לא בגוף, אני חושב שלזה אתם התכוונתם. הסופגניה נעשתה כבר. מה הוא עושה כעת? שיהיה חם. זה מלה החם הזה. היא לא מלה שחייבת להיות, לא כולם אוכלים סופגניות חמות. אז אשר על כן, איתרנו להם בדעבד, כיוון שכתוב במשנה ברורה, שחמין שהוחמו, גוואלד, בכל זאת מותר לאכול אותם. למה? זה, החום הזה של החמים הוא חשוב, אבל אם אפשר לאכול את החמים גם כשהוא קר, מותר, וכל שכם מסופגניה, זה אתר אחד. עכשיו היה לי עוד אתר, עד שהם שאלו אותי, ועד שהם חזרו, עבר יותר מחצי שעה, הילד לא בא ברגע הראשון, הוא בא ושאל, אמר לי, מחלקס בבית אצלנו, מותר לאכול את הסופגניות או לא? קרבה יותר מחצי שעה. יותר מחצי שעה יש אומרים שמותר כבר להשתמש. מה שהנרס הלו קודשם ואין לה רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, זה גם בחצי שעה הראשונה. יש חולקים. הבריסקה ודאי שהם חולקים. הרמי בריסקה אמר, אני לא אגיד מה שהוא אמר, קשה לחזור על זה. שאלו אותו עד מתי אפשר לקנות חנוכה, אז הוא אמר, עד שתיגמר הצגה שנייה. מאיפה? מותר גם לא להגיד. הצירים, לא אכפת לכם. כן, ו... למה? הוא אמר, אז יש הרבה יוצאים מהצגה שנייה, והצגה שנייה הסתם בשעה 11. הוא אמר, עד שתיך לראי מן השוק אצלי, זה עד גמר הצגה שנייה. נושן, אומר, גטר פסק, עד הצגה שנייה, ככה הוא אמר. אז הוא סבר כנראה שמחר והיום, הדרך הוא בכביש, בכל מקום, מה הדרך הוא? שמדליקים נרות חנוכה, נרות היום בלילה, כיום יאיר. אז ממילא, זמן של, של, של הנרויס, זה לא, לא חצי שעה, כך סבר רמי בריסק. הוא אמר, היום, ודאי שזה יותר. לפי הרמי בריסק, אני חושב שהנרות על האקווריום הזה, עם ששמו עליו את הסופגניות, היום, לפי הרמי בריסק, הרבה יותר מחצי שעה. עד גמר ההצגה השנייה, אז ממילא אני חושב שזה בעיה לפי הרמי בריסק. אני לא נגיד כמו הרמי בריסק, רק נגיד שנשאר חצי שעה, עברה חצי שעה, הסופגניות האלה שהתחממו על גבי אקווריום מותרים יותר בחצי שעה. אז שני תארים יש לנו. היתר הראשון הוא בדעבד, חמים שהוחמו בשבת באיסר. אומר השולחן ערוך יש לנו זה מותר לאכול. למה? זה, זה, זה מאכל, כמו שאתם אמרתם. זה מאכל. לא כך טעים, אבל זה מאכל. אם זה בחמין אמור, בסופגניות על אחת כמה וכמה. אז אמרנו שתי יתרים, לאכול את הסופגניות שהתחממו על גבי אקווריום ביסר. זה, זה ביסר התחמם. זהו זה. עד כאן השאלה הראשונה. אם הנרות פה נחבו, והדברים נשאר חם מהנרות שדרכו פה, כן. אני חושב שלא, לא, אני חושב שלא. אם הנרות כבר הלכו מן העולם, אני חושב שלא. אני חושב שאז כבר אפשר ודאי. זה רק גרום איזה, ודאי שאני חושב שלא. זה ודאי שלא, זה הרב בריס לא יגיד. אם הרמב״ם אומר, משקיע זה משקיע. לא למה ועדיש לשאול את הרמב״ם. אבל מה את הסוף? הוא אומר, היום הרחובות מוארים, ואנשים הולכים, ואין בעיה. כך הוא סבר. כן, יקירי, הנר שאסור, זה לא הכוונה לנר. גם הלהבה אסורה. אם יש לך תקוע נרות בקיפה, זה נשאר
יהיה מותר, כן, זה, זה, זה הוא שאל, אז יהיה מותר. זה יפה, אבל אם אחר כך זה ממשיך להיות חם, אז טול מאוכל. בוא ניקח את מה שהיה באיסור. אם ישר מתחמם ביתר, זה כבר נגמר הזמן. אם זה מתחמם ביתר או ביסר, אז זה יתר. האיסר זה רק יסד רבונון. זה כל זמן שהוא עצמו נשאר, אבל אם יש גם ביתר, אין בעיה. כן, תראה, שם לא צריך כסף חם, אין מה לעשות בכסף חם. כסף חם, כסף קר זה אותו דבר. אבל כאן זה מלא, סופגניה חמה זה, זה משהו, זה חמה, סופגניה חמה. יש יותר שלישי? כן, יש גם מטר שלישי. היתר שלישי כמו שמישהו פה הזכיר. מחר היה פה שמש, והשמש גם עשה מישהו. אלא אם כן הוא כבר קבב, הוא כזה מחלוש, כזה חלשלש. אבל אם זה שמש טוב, הוא גם נותן חום. טוב, נעבור כעת יקיר על עוד שאלה. תשמעו יקיר. מה? לא, זה לא שייך פה, זה בזה גוב. זה לא, לא שייך. יפה. יפה. בואו נעבור לשאלה השנייה שהייתה לנו, בואו נספר אותה לחבר היקורים. היום אנחנו חיים בדור של בעלי תשובה. היום ברוך השם, בעלי תשובה, גוולדיק. אנחנו מדליקים אצלנו בבית בשתי סוגי נרות. לא שתי סוגי נרות, אני מדליק על פתח הבית ועל פתח החצר. שתי הפתחים. בא איזה רב אחד ואומר לי, תסלח לי, בשמה להדליק בשתיים, לא מבין אותך, תחליט, או פה, או פה. לא רציתי להתווכח, אני מדליק בשתיים, אני מדליק. לא, לא, לא שתי מקומות. לא, לא, זה פתח בתוך פתח, נכנסים אצלנו הבית. שתי בחזית, נכנסים לרמש חצר, רצה זה הבית. טוב. היה רב אחד שהיה, מה זה שתיים, איזה חומר הזה, לא, צחקתי קצת. מה קרה? בשעה 10 בלילה, מאוחר, באים אליי בני זוג, דופקים על הדלת, זה היה, זה, כן, זה היה, והיא אומרת שעדיין היא לא טבלה, והיא גרה ב, ושם כבר סגרו את המקוואות בשעה 10, והם עובדי עצות, הם לא שומרי תורה, היו, אבל אמא השביע אותה, פשוט השביע את הבת. לקחה את היד, לקחה ספר תהילים, ואמרה לבת, תשבעי לי שאת את המצווה הזו מקיימת. הם מקיימים את המצווה הזו גוולדיק, אבל כל המקוואות סגורות. אז היא הלכה ברחוב, והיא ראתה שם חנוכיה ועוד חנוכיה. אז אמרה, פה מסתום יש, אם זה דבר טהור יש פה. דווקא בדלת. אז היה אצלנו מסיבה של הכולל, כל הכולל היה שם, היה ששון ושמחה. ביקשתי, שמעתי את השאלה, ביקשתי אחד מהכולל, בוא אמרתי, שם היה לבני ברק, מיד תפוס מונית, תתפוס שם את המקווה. הוא עבר איתם, וקיבלו אותם שם עוד יפה. ואמרתי, תבקש מהבלנית שתתחבל את החם. לא רק סופגניה צריכה להיות חמה, ולא רק צ'ון צריכה להיות חם, לקבל אותה חם. היא קיבלה אותה מאוד חם, מאוד, מאוד, מאוד יפה. היא ראתה שם אנשים צנועות, קיבלו אותה שם, ביקשתי וביקשתי, אני שמעת את הסיפור, האמא השביעה אותי, שמעתי כל הסיפור, לא כל אחד ישמע את הסיפור הזה. ביקשתי מאוד, קיבלו אותה שם. כובד של מלוכים היה לה. הם החליטו לעזור בתשובה. אז אחד מהכולי שלי כתב מכתב לרב ההוא. אם אתה רוצה לדעת למה צריכים להדליק בשתי מקומות, דע לך למה. זה מציל פעם מקורס, זה מציל. עד כאן, סיפור נגמר. הוא רצה לשמוע איך זה מציל מקורס, אמרתי לו, היא ראתה פה עוד אחד ועוד אחד, בסוף פה יש איזה מקום שאפשר, כאלה שתי נרות. מה זה לא מקורס, מה זה? הציל את היהדות. מה יש?
אז אני רוצה לספר לחבריי, לא רק סופגניה חמה, ולא רק שעון חם, רק לקבל בת ישראל כזאת, שאמא השביעה אותה, וכל המצוות תירק, גם זה צריך להיות חם. והחום הזה, קיבלו אותה, ממש קוד מלוכים, היא לא התכוננה לכך, הם עשו מפח בחיים שלהם. זה סיפור נגרר לסיפור של הסופגניה החמה. איזה שאלה יפה אתה שואל. אתם שמעתם משהו, משהו שואל? על מי אני מברך? על החיצונה אני מברך. למה? כיוון שמורי חמי סובר שזה לא פתח הבית, רק פתח בחוץ. אני מדליק. אני מדליק שם, ותעניר סלון, אני אומר פה ושם יחד, פעמיים. כי מורי חמי סובר, החזון שלא סובר ככה. החזון שסובר שזה לא פתח בית, זה פתח חצר. אבל אם החזון שמור... אין דבר כזה אצלנו, אין מה לשבת שם, יש שם צומר שם פירות וירקות, לא שייך אצלנו. אז אני מורי חמי אומר ככה, זה הפתח, אנחנו מדליקים שם ונכנסים על כך להגיד את הברוך. אז די, פתח הרצר. למה? בבני ברק לא הייתי עושה את זה בשום אופן. פה המורה דסה זה החזון איש, בשום אופן לא הייתי עושה את זה. חזון איש עובר שם פתח הבנמי. אבל אני מברך, ורמת גן אני מברך. טוב, ובכן יקירה, בוא תשמעו סיפור. זה סיפור שלבט על חום של סופגניה, לא רק של הסופגניה, רק גם יחס של כאלה אנשים ש... אז גם החום הזה יותר שווה מאשר כל החום של... שיש בעולם. עכשיו תשמעו יקירה, יש בני זוג שכעת חוזרים בתשובה. הבעל בכל הלב רוצה לעזור בתשובה, והאישה ההפך, הם התחתנו כשהם חופשיים. היא אומרת לה, אתה משנה לבו סדרה ברשיס, אם עוד מתנגד לנרות חנוכה, מאוד. א', היא אומרת, זה עלול לקרום לשריפה. מה זה נרות, אתה ממאש? אתה מה זה אש היום? נוסף לכך, זה משבש לי את החיים. מה עשה הבעל? הבעל הרי חכם, הבעל תשיב וחכם. אז הוא קנה מי קולון פרפון, עוד, מסוף עד הוא קנה, ושם את זה בתוך הפתילה. ואמר לה, אני עושה פה רוח, אני מבשם את כל הבית שלנו, זה גם זה אסור. הוא קנה שם בוסם, אני לא יודע מאיפה הוא קנה את הבוסם הזה, הוא שם שם, מילא את הפתילות, לפני שמילאת במים בבוסם, התחיל להדליק, אז היא אומרת לו, אתה צודק. מה? כן, אבל זה היה משהו מבהיל. טוב, ליהודים הוא יישאו אירו, ושמחו ושאו סביקו, כן תהיה לנו. הוא סיפר לי את הסיפור, ושהוא עושה את זה, ואשתו מאוד סבת, והאישה סבת, אז היא אומרת, זה דווקא טוב, היא אומרת. זה דבר שכלי, זה מבינה. טוב, אמרתי לו, קטע, אתה נמצא בבעיה. מה היה הבעיה? אין לנו רשוס להשתמש, אומר לו, רויסון בלבוד. והיא ננת, היא לא ננת מהאור של חנוכה, רק מהבוסם היא ננת. נמצא שהוא כעת מדליק בוסם בתוך הנרות. מה אתה אומר, יקירי? מה? היצר הנשרף. היצר הנשרף מהבוסם. אבל היא, לא, זה לא מדבר באישה קלה, זה אישה די קשה. היא אמרה לכולם, אני נת מהבוסם, ולא... אומר רמות רזב, כל מה ואיך משום מילה, אבל איסר דרבון יש. אומרת, איסווס, איסר דרבון יש. אז אם אלה נתנתור פה שאלה, הוא כעת נהנה, והיא נהנת, וכל מי שנרץ בבית נהנה. אבל הוא עושה כל רגע, הוא עושה כמו שלו. ככה הוא עושה. והיא כל הזמן יושבת שם ליד זה, ומתבשמת מזה. היא אומרת, איזה בוסם אתה הבאת לי פה, איזה בוסם. ומה משננת מדלוקי, כיוון, מבשמת כל הבית זה מבשם. בא ושאל אותי, נפלתי מן הפח אל הפחת. מה זה? היא קטן, אין רשות, זה נשתמש בין רויסים בלבוד. אמרתי לו, אין בעיה, שום חטא לא עשית ותמשיך לעשות ככה. תמשיך, כמה שאתה רק יכול. למה? נרות חנוכה לא אסורים בנה, אסורים בשימוש. אין לנו רשות להשתמש בהם. לא רואים, ליהנות, זה לא איסור לנו, זה לא חזיר. זה לא יין נסך, זה לא אור, לא אנו אסורה,
אלא ישתמשס אסורה. מה זה ישתמשס? ישתמשס נקרא ללכת כסף ולספור לאורם. זה נקרא ישתמשס בוהם. מה עוד נקרא ישתמשס בוהם? הסיפור הקודם, לקחת הסופגניות ולשים עליהם, זה ישתמשס. אבל זה לא ישתמשס. אתה מדליק ואתה נהנה. מי אמר לי את הקונץ הזה שאין לו רשות להשתמש ולא... מי אמר לי את זה? המשנה ברורה אמר לי את זה. המשנה ברורה אומר שבשעה שיש נרוס חניקה מותר ללכת לאורם. אדם רוצה ללכת, הוא רוצה לאור הזה ללות לקומה ד' לקומה ה', מותר לו. למה מותר לו? כיוון שזה לא שימוש. איפה המשנה ברורה? עוד הזה, איפה המשנה ברורה? זה צריכים להגיד איפה המשנה ברורה. לא, אז אמר מאוד חוזף, לא, כן, אבל זה לא, זה לא שימוש. זה לא שימוש, שימוש אוסר. מי אומר את זה? המשנה ברורה אומר את זה. הוא אומר שמותר ללכת לאורם, הוא לא צריך, כשיש, גרנו, אני לא רציתי באיזה מקום, באיזה עיר אחד, גרנו. באנו שם בשבת להגיד שיעורים. אני בא, אני רואה שחושר בחדר המדרגות, וכל רגע מדליקים בשבילי. עומד שם מישהו ומדליק לי. חשכו עיניי, מה אני? אני מדליק בשבילי שאת מדליק. מה, היא רואה שבא יהודי אחד מהבית הכנסת, עם זקן, עם פיות, כמוני, את צריכים להדליק לו. אני עומד שם רבע שעה, ואני רוצה, היא מדליקה, ואני יוצא. והיא לא ראתה את זה. בסוף אני הלכתי, שם איך הלכתי? עצמתי את העיניים והלכתי. האמת היא לא צריכים לעצום את העיניים גם. למה? איפה זה כתוב? במשנה ברורה. לא הייתי צריך לעצום את העיניים. אבל מה אבל? אבל עצמתי את העיניים. איפה זה כתוב? בואו אגיד לכם, מכירה איפה זה כתוב. הנה נט, לא אני. מי שעשתה את זה, שכנה עשתה את זה. לא, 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 לא. אני לא, הלוואי ולא היה. אני לא רוצה. היא הדליקה כדי לעשות לי טובה. לעשות חסד. אבל הנה נט מזה. היא עושה את זה ממש. אני לא צריך את זה. כן, כן, הוא לא צריך את זה. זה משהו אחר, כן, זה משהו אחר, זה נקרא לנת. זה נכון, זה נכון. בוא נגיד לכם מקרה איפה זה כתוב. כן, איפה זה כתוב? זה כתוב סימן תוף רש עין גימל יוד א', אומר המשנה ברורה, כן, שאומר בנחם, דווקא כגון לבדוק מאות או למינותן לאורן אסור, שהוא תשמיש, אבל כל שלא משמש כלום רשאי לשב בביתו או ללכת לאורם, וזה זה לא נקרא שימוש. כך אומר זה המשנה ברורה. זאת אומרת, השימוש אסור, זאת אומרת, השימוש. למה שצאנו פה לקחת את ה... לחמם את הסוף, גם זה שימוש, אני משתמש. אבל אני לא משתמש, הדלקתי את הנרות, ואין כאן שימוש, וזה ודאי שמותר. אתה אומר רבו אישה, אתה אומר דברים מסתום נכונים מאוד, אתה אומר, אתה יודע יותר טוב ממני את הדברים האלה, אבל פה הבעיה היא שהעת מה שכתוב זה מה שכתוב. כתוב מותר ללכת לאורם. למה? זה לא ישתמשס, זה מה שכתוב. עכשיו בוא נגיד לכם יקיריי עוד דבר, מה שאני ראיתי, מה ש... כן, תראו יקיריי. הייתה לי שאלה. בחנוכה החליטה אישה מאוד מקורית, לומדת תנ"ך, וידנית גדולה, מאחד מהצדיק משבדור.
היא רוצה לתת סעודת חנוכה מהדברים שכתובים בחומיש. מה כתוב בחומיש? בחומיש כתוב שיעקב אבינו, כשהיה צריך לשלוח ליוסף תשורה מנחו, הוא קנה לו דבש. דבש ובוט צורי דש דבש. אומר רשי, מה מעלה של דבש? אומר רשי, דבש זה דבש וחולוב טרס לשוינך ורס על מוסייך. הגמור אומר שסגו לי גם כללים וטוירו. ללמוד דבש דבש, דבש דבש של דברים גם, דבש של דברים וגם דבש של תמורים. בכתוב פורש, זה סגול ללימוד התוירו. החליט האישה, צריכים לעשות פה שיהיה תורני. הסעודות גם תורניות. אם מנחו זה נשאב, דבש, הביאה דבש חמוד מאוד, מרחץ על הלחם, ועשתה מטעמים לבני המשפחה עם דבש. כך כתוב בתוירו, מנחה שולחים לאדם גדול דבש. אבל הלכו לקנות את הדבש, בא בעל ורואה דבש לבן, פסים לבנים. מה עוד הוא רואה? חום. מה זה דבש חום ולבן? מה קרה פה? איזה מין דבש זה? זה היא הביאה את זה, והבעל אומר, הלו, הלו, אני לא אוכל את זה, צריכים פה לבדוק מה הולך. בעל תם תרוכם, אבל פה יש פה הכשר, אל תספר לי סיפורים, מכשר, שמכשר, אני צריך לבדוק מה הולך פה. מה התברר? הוא הולך לחנות, והחנות שאל למי שמחר לו, וסיפר לו את הסוד. הייתה הפסקת חשמל בבית חרושת לגלידה. בית מפעל של גלידה. הפסקת חשמל, כל הכמות של גלידה שהייתה שם, בתוך מוחסן, בתוך המוחסן, הכל נזל החוצה, לאיפה, לרחוב. ומהרחוב היה שבגלל זה כברת של דבורים. שומעים החבר עם השלח פה. הפסקת חשמל, כל הרכוש שלו, הכל נזל, הפך להיות כולו מים, והוא עבר, יצא מן הבית, ועבר את הכביש, מדובר על כמויות כמויות, מפעל של גלידה, ועבר לאיפה לכברת, והדבורים עשו את זה, התלקקו וליקקו, ועכשיו יש את הדבש שלהם, טעם וניל, הוא אומר, איפה וניל נכנס פה, שואל הבעל, הרי יש פה ריח של וניל, ואיך זה שחור גם כן, שחור ושוקולד גם היה שם, גם שוקולד נמס, והווניל נמס, מאוד היו שם דברים טובים, אני כבר לא זוכר מה שהיה שם. בקיצור, היה סוס ושמחה, שמה השאלה, אם מותר לאכול את זה עם בשרי. הגברת, אחרי שאתה בנה בשר, אז היא בידה עם קצת דבש, המתונש יעקב הובינו שלח למשה למצרי, דבש, מה צורי ומה דבש. כן. ואני אסביר מה שאומר מוטרזם, אבל מה שאתה אומר. מה שרבי לושי אומר. כזו שאלה, אני הבנתי שזה יקבל תאוצה עם מה שנגיד פה. הלכתי לשאול את הרבי לושי, רבי, מה אתה אומר לזה? אני באתי מנקודה אחרת לגמרי. אמרתי, אם יש רצים ורגלי דבורים ובדבש, והופך להיות דבש, כן, יפך לו דבש, הופך להיות. למה? הוא מעכל. שאלתי את הרבי לושי, מה אכפת עם מלחיק? הרי הדבש מעכל אותו. לא קיבל את דבר הרבי לושי. והסביר לי, והסביר לי, ואני כעת רוצה להסביר מה שאני הבנתי מתור דבריו. הבנתי ככה, אם יש דבש, ואחרי הדבש מגיע רגלי דבורים, אינם מותרים. כמו שמה אמרת רזה, וזה עושה כוסוף. הדבש מעכל את הכל, הכל הוא מעכל. אבל כאן זה לא היה קודם דבש. הדבש של הדבורים נעשה יחד עם הגלידה. זאת אומרת ככה, אותם המקומות שהוא עשה, נוצר מיד תרכובת של גלידה, וניל, עם גלידה שוקולד שורג, הוא היה שם. זה הכל עם המיץ שלה, זה הכל יחד. אז אין פה שיבטל אותו. הוא נוצר יחד. ככה אני רוצה להסביר דבר רבי לושיב. ואמר לי, ברור שצריכים את הדבש הזה לא לשווק. למה? צריך לפרסם שהוא חלבי, ואם יגידו, גם לא יעזור אף אחד לקבל את דברה, יאכלו את זה עם בשר יחד, לקחו את הכל ואת הכל סילקו.
אבל יש כאיזו מנה יפה, את הכל סילקו. זה היה עם הדבש החמוד הזה. מה היה עם הדבש? זה השערה מלושב השער את זה. אז לכן, זה פה הסיפור. מה הסיפור היה? שאם ראית דבר חשוד, ובשום אופן לא רצה להתיר, בגלל שבשום אופן לא. זה הדבש החמוד הזה, עם הצבעים, מלא צבעים ולא התיר. זאת אומרת, מן הדין, אם זה לא בשרי, אין בעיה, אם לא אוכל לכם בשר, אבל מחר, והעולם לא יודע בכל הדברים האלה, האברך הזה שמצא את זה, מצא את זה כתגלית, כזו מין גלידה, כזה מין דבש עם כל הדברים האלה, כן. רבי יוסי ליפשיץ אמר, אגב, רוצה להגיד, שאישה זה ימטרה דבש, אז זה נכון? מי יכול לחבל? מה, מה? אישה, אומר רבי יוסי ליפשיץ, אישה זה ימטרה דבש. אותו דבר, נכון? אז אומר רבי יוסי ליפשיץ, בוא נגיד לכם את הסוד, אישה טובה, אפילו אם לבעל יש קוצי ורמוסים, היא יכולה להפוך את זה לדבש. עוד פעם. עוד פעם, אני רוצה להגיד לחברה שישמעו, שאם באים היום הביתה, צריכים להגיד לאישה גוד וורד, שקומפלומנט גדול. אמר היה, מאוד בן פלס. היה כזה מרד. והלכה היא און בן פלס האישה ואמרה לו, זה יהיה רב וזה יהיה רב, אתה תהיה כלום אתה תהיה. היא הלכה והשפיעה עליו. כזה מן הפיקוירה, זה הפכה אותו. מה, מה? היא הצילה אותו. אז אומר רבי יוסי ליפשיץ, דבש זה גימטרי אישו. למה? כמו שהדבש הופך את הרגליים של השרוצים, הופך אותם לדבש, ככה אישה יכולה לתפוס כזה בעל של לו שכל, כזה מטומטם כזה, ולהפוך אותו לדבש. היא יכולה, אם היא רוצה, היא יכולה. זה עזר. אני אז בפיזן הסברתי משהו. מה הסברתי? אם האמא יהודיה, הילד יהודי. אם האבא יהודי, שום דבר לא עוזר. הולכים אחרי, למה הולכים אחרי האמא? כיוון שאמא, אם הילדים יכולה לטפל, והיא יכולה להפוך, אישה יכולה להפוך את דבוירים, רק לדבוירים לדבש. אז לכן היא הקובעת. אם היא יהודיה, הילד יהודי. למה? אישה היא דבש. דבש בכל אבטרס לשוינר, יש לה כוח, היא יכולה להפוך רק לדבוירים ושקוצים ורמוסים, למאכלים הכי טובים שיש בעולם. דבש. עכשיו סיפור ברמת אלחנן. ישבו חבר, מה שהיה פה ברמת אלחנן. מסיפור מתומס 45 שנה, אני חושב. אחרי שבנו, כל דייר ודייר צריך פה לשלם כסף, מיוחד עבור הבית כנסת. אדלר בנה, עם מחיר של בנאים, כל אחד, אחוז אחד, ממה שהדירה שלו עולה, נוסף צריכים להוסיף בשביל הבית כנסת. בנו את הבית הכנסת, ברוך השם. אני עובר פה לפני חנוכה, עומד פה בחוץ יהודי, והוא מוכר שמן. אבל בזיל הזול הוא מוכר. מה זה בזיל הזול? שתי גרושים. אז הם גרושים. גרושים היה, אז לא יודע, שקלים. שתי גרושים אחר. אני לא זוכר מה, זה גוזבה של, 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 של זול. היהודי הזה היה יהודי חשוב מאוד. מאוד חשוב. יקרא על פניו. המחירה עשתה פה בחוץ, והיה לזה 100 בבוקים או יותר, אולי 200 בשעה. הכל נגמר. למה? מציע. מה זה מציע? מוכרים מחר בזול, למה הוא מחר בזול, אנחנו לא יודעים בדיוק, רק הוא מחר מחר בזול. טוב, היהודים הדליקו נרות שנרות חנוכה, פתאום בא אלי בן אדם, ואומר לי, ברמת אלחנן לא יצאו ידי חובת הנדוק הסרס חניקה. כל השמן גנוב, גנובו עם עודי. איך גנוב? אז הוא אמר לי, בוא נראה לך סימן, בוא תסתכל, על כל ארגז כתוב ראש התה וזה השם שלי. פתר תודעת זהוי. בא גנב וגנב לו את הכל ומחר פה. אז אמרתי לו ככה, תסלח לי, שהגנב, מי שמחר פה גנב זה לא נכון. יכול להיות שהוא קנה מגנב, זה יכול להיות. לא יכול להיות, זה ודאי. אם אתה מראה שזה שלך, והוא קנה מגנב, אבל זה לא יכול להיות. לא יהיה ולא יהיה. הוא קנה במחיר הזול, והוא הסביר לי למה, גם כשכחתי כבר למה הוא מחר. עכשיו התעוררה שאלה,
אם צריכים, אם הבורס ולבטולה, אם מותר כעת להדליק בנרס חניקה האלה, שבשעה שכל הסחורה הזו גניבה, גונוב. אתה מדבר כל כך יפה. אבל תראה, הוא נתן לי סימונים, אני ביקשתי סימונים. הוא נתן לי את הסימונים. ואני ראיתי, לפי רוי שהנה, הוא פתח בקבוקים שאני לא ראיתי, הוא פתח אותם. הוא פתח אותם, והוא הראה לי. מה, מה? וזה מספיק. אז ככה, כאן קראתי לאותו מוכר, ואמרתי, מי אתה קנית? אז הוא אומר, בסמין אדם שאני לא מכיר אותו. זה מספיק לי. כיוון שאם הוא מחר ברמת אלחנן, פה אין איוש. יש פה רב, והרב אומר, אם לקנות או להשיב את הכסף. מה, מה? אתה מדבר על השמן. יש פה רב, ואף אחד לא ידליק בלי רשות של הרב, אף אחד לא ידליק. אז למה יש איוש? יש רב, פונים לרב. אצל הגנב לא. אצל הגנב? לא, לא, אצל הגנב זה היה 10 דקות, זה היה כל הסיפור. אצל הגנב זה היה 10 דקות. הוא לא פונקציה פה. יש לה פה אדם שלו, אני ראיתי את הסימנים שלו, הוא נתן לי סימנים, ואני ראיתי שנכון. והוא אומר שהוא קנה את זה מאדם לא מוכר. טוב, אני הערתי לו, מוסר, אמרתי לו, תשמע, אתה קונה דבר לא מוכר לשמש של חנוכה, מה קרה לך? אתה לא יודע שיש מיצה בו בעבירה, אתה לא יודע שפוסל... אז הוא אמר לי, היה, זה אז בזמנים של מחסור גדול, לא יודע מה שהיה שם, אז מחסור היה. היה מזמן של מחסור, ואני רואה שמן, ואני רוצה לזכות יהודים. כולם כך אומרים, אבל אז הוא הסביר לי שלא. סליחה, כן. או, עכשיו שמענו, עכשיו אגיד לך מה שהוא אמר. ויש לו אמר. הייתי פעם אצל הרב מיצ'יבין, בתפילה, הרב מיצ'יבין. אני התפלל שם, שם זה במין חרד, פעם להתפלל שם, בישיבה. אני נכנס לרב מיצ'יבין שם, ואני רואה שם דבר מעניין. עומד שם יהודי, ועושה שערה גדולה. כל הישיבה סוערת. מה יש? היא באה אורח. ושם ראו שאורח נשוא פנים. נתנו לה עליה. ניגש לספר תוירו, לפני העליה, פותח. אומר לכולם, זה הספר תוירו שלי, גנוב, או, מישהו גנב את זה. מישהו, אני יודעים מי זה גנב. הנאצים, עם מח שמו וזיכרום. הם גנבו את הספר תוירו שלי. זה שלי. אף אחד לא נבעל, למה? מצפ הרב מיצ'יבין. שר התורה, זה לא מספיק שר התורה. לא מספיק. טוב, ניגשים לרב מיצ'יבין, ורואה את השם שלו. פוסט פושט. גם היה בראשי תיבות ובסימונים, והוא מאמין לו, מתן המקום, מאמין לו. מה אמר הרב מיצ'יבין? עכשיו הייתה השאלה, אם הוא תלברך עלי. הוא אומר, אני רוצה לך, אני רוצה לספר את הרבי שלי. מה אמר הרב מיצ'יבין? מה שאתה אמרת, יקירי. אומר הרב מיצ'יבין, יש תקונס השוק. מה זה תקונס השוק? אם אדם קונה משהו בשוק, והוא לא יודע אם זה גנוב או לא גנוב, אז הדין הוא, בינתיים זה שלו. יבוא הנגנב וישלם לו מה שהוא שילם, אז זה הפרוט של הגנב. עוד פעם. תקונס השוק, מה זה תקונס? מה אתה אומר, יקירי? כבר שאלו את השאלה הזאת, והוא תירץ לי, אני לא זוכר מה, הוא תירץ לי. מי שקנה פה, תירץ לי. אמר לתשובה, אני חי את דתי, אני לא זוכר מה. יכול להיות שזה היה יותר, זה היה יותר. כן, כן, כן. אני, הוא שאלתי, והוא השיב לי. זה הניח את דתי. עכשיו, אם הרב מיצ'יבין אומר שיש את הכונס, מה זה את הכונס השוק? אם אדם קונה חפץ גנוב, לתומו, הוא לא יודע. ראשית כל זה שלו. אם יבוא הנגנב, הוא צריך לשלם לנגנב מה שהוא שילם. אז זה יפך לו של הנגנב. כל עוד הוא לא שילם, אומר רב מיצ'יבין שלי. אומר רב מיצ'יבין, הספר תוירו, קנו את הגבוהים שלי.
כנראה כאן יד אחרי יד מהנאצים, אימך שמום וזיכרום, ונימך שחורום מלהזכירום. השחורה הכי טובה הייתה למכור ספר תויו. אז אמר רבי צ'יבין ככה, מי שקנה זה הגבי שלי. איפה הוא קנה את זה? איפה הוא קנה את זה? בפולנדיה, לא יודע איפה שהוא קנה את זה. ועכשיו אתה אומר שזה גנוב, אני מאמין לך, ואני רואה פה סימונים מסתום את זה שלך. אבל כל עוד אתה לא משלם לי מה שהגבי שילם לנאצים, זה שלי. ואני יכול... וכעת קרא לה תוירו, והוא קרא לו לה תוירו, האדם הזה הוא חכם, הוא יודע מה זה רבי צ'יבין, כנראה שהוא ידע, רבי צ'יבין הגיע, רבי צ'יבין אמר לו, אתה תברך, וזה שלי, לא שלך. תשלם, זה, תשלם מה שאתה שילמת, אז יהיה שלך. זה, זה, זה היופי של הרבי צ'יבין. הרבי צ'יבין חידש, תקונס השוק אומרת, שעת שהוא לא משלם, מה שאני, מה שהקונה שילם, זה שאחלה לקונה. עכשיו זה שלי. מה, מה? כן. כן, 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 כולנו מכירים את הסיפור, את הדברים האלה. אם עד שלא, אם כל מה שלא יתברר, לא דנים בכלל. אחרי שיתברר והוא לא בא, והוא לא אומר ולא משלם לי מה שאני שילמתי, זה שלי. אז בסדר, בסדר, אז גבר. למה? ממי היה שמדינת ישראל, ממי עשתה את זה? מהסוכנות. ודאי שהסוכנות. הרב רוזן, זה הכל הניף, שאני זוכר, הסוכנות עשתה את זה. הסוכנות העבירה פה את הספרים. הסוכנות שילמה. אם היא שילמה, צריכים לשלם לסוכנות, ממש היא... לא חשוב. כן, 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 זה גם נכון, לא זה גם נכון, זה נכון. מה? רב דוד היוקו, לא הבנתי. מה זה? לא, אני לא חושב, אני לא חושב שיש, אני אגיד לך למה. לא, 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 לא. ספרי תורה הם לא שרפו. מה ששרפו בשביל מה ששרפו? על מה שהם לקחו זה היה על מנת לקבל כסף להוביל את המדינה, לומדים את הרצח עם מח שמו וזכרו. הם מכרו את זה. הנאצים מכרו את זה. אז זה, זה הוא חידש. נחזור פה לענייננו. הילד המתוק הזה שואל, הרי שרפו את כל הספרי תוירו. בליל הבדולח. אתה יודע מה זה ליל הבדולח? כן? טוב, טוב, אני רוצה משהו לספר לך. איפה מי סיפר לך ליל הבדולח? בתלמוד תורה? כן. אז בוא תגיד, הוא רוצה לספר לילד חמוד כזה, בא להקשיב לי שיעור, מספר ליל הבדולח, רוצה לספר לה משהו. בוא נספר לך משהו, תבקש רשות מהמורה, שרוצה לספר לכולם משהו מליל הבדולח. בסדר? רוצה לקבל רשות? בליל הבדולח היה סיפור, היה. רופא יהודי שהיה לו רשות לנוע בכל מקום שרוצה בעולם. היה לו תעודה בינלאומית שהוא מנתן, וגם הנאצים עם מח שמום וזיכרום נתנו לו לנוע בכל מקום שהוא רוצה. הוא היה מסופק, היה לו אבא ואמא זקנים, והם גרו בברלין, והוא עצמו, מי זה הוא עצמו? הרופא לא ידע מה לעשות. האם להישאר פה עם אבא ואמא? אבל אומר, הם בסכנה, ואני גם בסכנה, פה יהרגו אותי. אבל יש לי רשות לנוע. אני רוצה לנסוע להולנד, הוא רוצה לנסוע, להולנד הוא רצה לנסוע. הולנד היה במקום, מקום שהיה שאני נסוע לשם. לא ידע מה לעשות. אתה שומע? די, מה היה רופא יהודי, בלילה, לפני ליל הבדולח, הוא לא ידע מה לעשות. האם להישאר עם ההורים שלו, או מה? או לנסוע למקום מפטרים, הולנד. הוא לא ידע מה לעשות. היה ליל הבדולח, כמו שאתה אמרת, הרסו את כל בתי הכנסיות, שרפו את כל ספרי תוירו, והוא הרופא עבר, וראה ערימה מאוד גדולה, ומצא שם אבן. על האבן כתוב, כבד את אביך ואת אמך. איזה אבן זו הייתה? את תסתכל, יש פה, יש פה עשרת הדיברס. בשיש יש, פיצצו את השיש. אז הוא מצא על הערימה, כבד את אביך ואת אמך.
הלך כעת אותו רופא אליי ולקח את זה בבית ואמר זה עוד מהשמיים. אני נשאר פה. עכשיו נשאלת השאלה, האם זה נחשב ניחוש אסור או לא? שאלתי את הרב אלישיב ואמר לי זה לא ניחוש, זה נקרא פתקם מהשמיים. תדע לחזור את הסיפור הזה? כן? כן. בערך. מנחם, אם תבוא לך מנחם, אז ייתן לך ויכתוב לך את זה, ויהיה לך יפה משהו להגיד, ברור. מה היה הסוף? אתה יודע מה שהיה הסוף? אני אגיד לך מה היה הסוף. הסוף היה שכל אנשי העיר שהיו שם נשרפו על קידוש השם, נשארו שלושה אנשים. האבא, קבל סוביחו, וסימחו, והרופא. למה אני אריך אני אומר? שמעת? למה אני אריך אני אומר? זה נשאר מכל בית הכנסת. שברי אבנים, זה נקרא ליל הבדולח, מה שאתם אומרים. טוב, תרצה אותה לדעת, רבי מנחם, תיצור את הקשר, יראה את זה לכם משלו. תבקש רשות, תספר. איזה ניחוש מותר? ויש לו אמר, הניחוש הזה, זה לא נקרא ניחוש. איך קוראים לזה? מה לרב אלישיב? זה נקרא פתקם מהשמיים. זה לא ניחוש. הסוכנות שילמה. אבל כמו שהוא, היא לא צריכה לבקש. הסוכנות זה נקרא כסף שלי. אני שלמתי מסים לסוכנות. אתה יודע? היום אני לא יודע, היום אני לא יודע, יש סוכנות היום בעולם. אין היום סוכנות. אני שלמתי מסים, מה זאת אומרת? לא שלמתי, בוודאי שלמתי מסים. מי שלושים? מה זאת אומרת? ודאי, אני שלמתי, מה זאת אומרת? אני, מה זאת אומרת? לי יש זכויות, יש לי. אני רוצה עבור הכסף שלי שבא שם שישלמו לי, שלמו לי. ודאי, ודאי שככה. טוב, יקיריי. מה? לא שומע? זאת של ים. תראה יקירי, ידעו כולם שהנאצים עם מח שמו וזכרו מחזיקים את זה כדי למכור את זה ליהודים. אז אף אחד לא, למה לא התייאשו? חשוב אם אני נשאר בחיים, אני נמצא את זה בכל מתי הכנסת. לא, אם לא יקנו את זה, רק בית כנסת. והם שומרים עליהם. מה שהם ספרו בליל הבדולח, זה שרפו. אבל חוץ מזה, מה שהם השאירו, השתמשו בזה רק למטרה אחת. מהי המטרה? למכור את זה ולקבל כסף. ממילא הם לא התייאשו. ברור יקירי, זה החזיקו את זה כדי למכור את זה. זה לא זאת של ים. ויהודים ידעו, אם אני נשאר בחיים, אז איפה זה? מי הקניין הכי גדול לארץ ישראל? אני נמצא את זה באחד המקומות. וגם פרסמו פה, בשעה שיבת הספר, פרסמו פה, שמי שיוכיח בעלות הוא יקבל את זה, פרסמו. היו מודעות שכולם ידעו מזה. כן. תשמעו יקירי, שאלה מאוד מעניינת. בחנוכה, יושבים כולם ליד השולחן, תלמיד חכום עם הילדים והאבא והאימא, ושרים שירים, ומדברים דברי תורה. באחד הבתים שישבו כל המשפחה התעוררה שאלה. שאלה שקוראים לזה שאלה יפהפייה. מה הייתה השאלה? אבא אמר לילדים תביאו לאמא כוס תה. והאמא אמרה תביאו לאבא כוס תה. גוואלדיק, אה? ממש גוואלדיק. זה השכינה הקדושה שנמצאת בבית כזה. אז עכשיו מתעורר שאלה למי לשמוע? לאבא או לאמא? אומרים הילדים ככה, מה שכתוב בשולחן ערוך, ששומעים לכל אבא, זה כשאבא אומר בשבילי, והיא אומרת בשבילה, אבל כאן סיפור הפוך. האבא אומר בשביל אמא, והיא אומרת בשביל אבא, זה לא כתוב בשולחן ערוך. את מת, קודם, ודאי, ודאי. מה? מה אתה אומר, יקירי? לא, הייתה שואלה, אני אומר, את מי להקדים? לא. אבא אמר, היה בן... שהיה צריך להגיש אחרי
אכלו את דברי המאכל ורצו לפני בסמות קוסטי, אמרה אמא לבן, תעשה קוסטי לאמא. אז אומרת אמא, תעשה קוסטי לאבא. אז איך המחלקס, הלוואי ויהיה כאלה מחלקס בעם היהודי, נכון רמות עוזב? הלוואי והיו כאלה מחלקס. מחלקס? אבא אומר, תן לי אמא קודם, ואמא אומר, תן לאבא קודם. מה? בסדר, כן. אנחנו חושבים כן, נכון. רק תראה בדובי את זה, נכון, אתה אומר דבר, אבל מאיפה אתה יודע את זה? מי אמר לך? בוא נגיד לך מה שרב דובי אומר. רב דובי אומר, זה לא חשוב. חשוב לשמוע לקולו. מה שאבא קודם זה לא סתם אבא קודם. אם אבא אומר צריכים לשמוע לקולו, ואפילו האישה שנאמר מה כתוב בתורה, אין לך כשיר הבנו שאם אישו יש רצון בא לו. לא כתוב שנותנת לבעלה קוסטי, רצון בא לה. אומר רב דוד, צריכים להסתכל מה הרוצן. אם הרוצן של האבא הוא לתת לאמא, נותנים לאמא. למה? זה הכובד של האבא. מה זה הכובד? הכובד הוא, אין לו חוקשי רבנושים, איזו שיש רצון בא לו. לא כתוב במשמע. רצון. רק צריכים לשמוע לקולו ולתת להם הקוסטי קודם. מה? שמעתם עצה של חוכם. אתם שומעים מה שהוא אומר? הוא אומר ככה. אני אגיד לך את התשובה. כן, אלכון לבשור דבור לפרושם תור שאחוי לישראל. כן. אני אגיד לך, יקיר, מה שפה הולך. שמעתם? שיתו קודם כוס לי, מה? ועכשיו תיקח אמא את הכוס ותיתן את זה לאבא. תראה, אני אסביר את הדברים שלו. אתה יודע, יקירי, ממה אדם נהיה עשיר? אין לחוג, איך לגמור? אין, מחבדה אמרת הגמור, מה זה? אמרת הגמור, מי שמעריך את אשתו, אין לך עשיר עשן, מי שמחבד את אשתו. שנאמר, הוא לעבורו מיטיב בעבורו. בעבורו, אז אם אתה כמצווה, באמת היא שייתן לה, זה המצווה. הוא לא צריך לשנות. הקודש ברוך הוא רצה שכר זה יהיה. אין לך, איך אומרת הגמורה? אם אתה גבוה ואשתך נמוכה, תתכופה ותשמע לה, כדי לשמוע רק... מה? אית את הקבוצה, אם היא נמוכה, ואתה גבוה, תתכופה ויפה ותשמע מה. למה? כיוון שהסגולה שהקודש ברוך הוא להשאיר זה שעושים את רצון. אז באמת, אסור לעשות את זה. אם הוא רוצה את זה, זה יביא לו השירוס. אם בעל אומר, אני רוצה ששאתי קודם, זה מביא לו השירוס. אם יש אבא וסבא ובן, ואבא אומר לתת לסבא, וסבא אומר לתת לאבא. עוד פעם, אבא וסבא ובן, ו... אבא אומר לבן שלו לתת לאבא. הוא אומר לסבא, אין ספק שצריך לתת לאבא. אני אגיד לך למה, לסבא. הכיבוד אפו של הסבא זה לא בגלל לשמוע לקולו. הוא חייב, הבן ויוסף, יושי, סתודו עליכו. הקדוש ברוך אמר ליעקב, אתה כת בית זקנה, הבן שלך ישית אתך. הסדר אוילום הוא שהבן פרנס את הסבא. זה סדר אוילום. באמת, אם זה סדר אוילום, צריך ככה לעשות. טוב, אנחנו נעשה. מה? לא, מדברים על אנשים נורמליים, נכון? אנשים נורמליים, לא מדברים על פיגור. האדם נורמל צריכים להסביר לו, זה הדרך. אנחנו נסיים, יקיריי, ערב טוב תנה הקדוש ברוך הוא, ונזכה לקיים את התוירו, וישיה לנו טוב, ולעדים שלנו יהיה טוב, ולעם ישראל יהיה טוב, לנו ולכל ישראל. ערב טוב ובורך.